שאלה. בחוויה של הכלום יש ואין, יש הכל ואפילו אין אופציה, נכון? לא. לא? תמיד זה מול... את לא מבינה שאם את מגדירה אותו, אני חייב להגיד לך, לא? זה כל הרעיון. שכל דבר שתגדירי, אני אסביר לך, זה לא זה, זה גם הפוך. זה גם זה, אבל גם הפוך. רגע, אז בכלום אין גם הגדרה וגם לא הגדרה? גם לא. גם כן וגם לא. גם כן וגם לא. עצם זה שאנחנו פה בנפרדות, עצם זה שאנחנו מדברים, זה כבר לא יכול להיות הכלום? לא, מה שאת אומרת עכשיו, אני לא יכול להגיד לך כן, כי הכלום אמור להכיל את הכל. לא, את שואלת נכון. את אומרת, האם זה מה שאנחנו מדברים, זה כאילו קונטרסט לזה שלכלום. תשובה, לא. כי הכלום האמיתי אמור להכיל, תראי, אם זה כלום שהוא נפרד מאיתנו, אז ברור שזה הפוך, כי יש פה משהו שהוא לא כלום. גם אם אנחנו לא מדברים, ספר זה הפך של כלום, בסדר? אבל אם אנחנו מדברים על המוחלט הראשון, במוחלט הראשון אין הבדל, אז אני לא יכול להגיד לך, זה שונה מהראשון. כל הרעיון של הראשון זה שהוא לא שונה מזה. הבנת? כן, אז זה אומר... את מנסה ליצור נפרדות, את אומרת, בוא ננסה להגיד שאנחנו לא בראשון. אני אומר לך, לא, זה גם הראשון. מאז ומעולם המצב הזה, את רואה אותנו פה סביב, זה תמיד קיים, ממלא את כל המקום ואת כל הזמן. זה שהכלום ממלא את הכל, אני יכולה לחוות את זה, זה ברור. שאנחנו... אבל זה שצורה X ממלא את הכל, את לא יכולה לחוות את זה. כי את עושה הפרדה, את אומרת, זה נפרדות, זה אחדות, יש הפרדה. אבל אם היא בטוחה 100% שההוויה ממלאת את הכל, ואין שום מקום שאין בו הוויה, אז אם אין שום מקום שאין בו הוויה, אז אין צורות, אז מעצות שאין צורות, אז, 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 הכל, אז כל צורות נמצאת בכל מקום בכל זמן. מהצד שהצורה היא רק הוויה, אז כל מה שנכון לגבי הוויה, נכון לגבי הצורה. ומהצד שהצורה היא גם הוויה וגם צורה? אם יש הפרדה, זה לא נכון. אז כל צורה נמצאת במקום מסוים בזמן מסוים. כל צורה היא לא כל השאר. הבנו? אולי. לא הבנתי, אבל אני רוצה לחשוב על זה קצת עם עצמי. ובנימה אופטימית זו, נמשיך הפעם.